שלום לכם, ערב טוב. תודה שהצטרפתם אלינו מיד על המשך המצוד אחר המחבל בכפר יעבד. היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט מוסר עדות במשטרה בעקבות איומים והטרדות שעובר לטענתו בימים האחרונים. הערב יונחו על שולחן הכנסת ההסכמים הקואליציוניים, וברגע האחרון בסיעות החרדיות לוחצים לצרף את ימינה. גם על מזכיר המדינה האמריקני שמבקר בישראל, וגם על ההיערכות במערכת הביטחון לקראת החלת הריבונות, כל העניינים האלה בשעה שלפנינו. פותחים איתך קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אז בואו נתחיל במצוד אחר המחבל בכפר יעבד. המצוד הזה נמשך גם היום. כן, גם היום וגם בשעה הזאת. למעשה, מאתמול בבוקר נכנסים כוחות גדולים של סיירת גולני. אותם חיילים שחלק מהם הלכו להלוויה אמש של עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, חלקם הגדול נשאר בתוך הכפר יעבד כדי למצוא את המרצח הזה. הצטרפו אליהם כוחות של דובדבן, וגורם בפיקוד המרכז אומר לי לפני זמן קצר, זה רק עניין של זמן. אנחנו מפינו את כל הכפר הזה לפי שלושה חלקים. זה לא הייתה תוכנית מתוכננת כדי לבצע את הרצח הזה, לכן אנחנו ממפים את הבית שבו, שממנו הושלכה האבן, ממפים את הבתים שלידם היו המחבלים הללו, וגם את כל הכפר כולו. כלומר, אנחנו סוגרים עליו כל עבר ועבר, מתשאלים, חוקרים, לא ניתן לזה לעבור. כפי שאמרתי, הערכה שלהם שזה עניין של פרק זמן קצר עד אשר המרצח הזה יובא אחרי סורג ובריח, אם הוא לא יערק באיזושהי פעילות של צה"ל. וצריך להזכיר כמה פעילות שצהל נערכת כל הזמן עם ירי. כלומר, גם הבוקר הזה באלפואר, אשר ישנה פעילות מאוד קשה שווה של החיילים, בצהל מקבלים מידע משירות הביטחון הכללי, שמחבל בין 21 מתכוון לבצע פיגוע ירי, יש לו עליו חושק, הם לא מעססים, נכנסים לתוך הכפר, יורים עליהם והם יורים בחזרה, כתוצאה בעיקר גם נהרג אחד המחבלים, למרות שהוא בן 17, מחבל לכל דבר בעניין, הצבא ממשיך לפועל בכל הכוחות שלו. כן, וכל האירועים האלה, קובי, כמובן גם על רקע הסיפוח ההולך ומתקרב, וביקורו של מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו בישראל. בוא נשמע דברים שהוא אומר היום. Second, we'll get a chance to talk about the vision for peace. We're now some months on from the day that you came to Washington when President Trump announced that vision for peace when you were there. There remains work yet to do, and we need to make progress on that. I'm looking forward to it. קובי, אז אומר פומפאו, יש עוד עבודה, יש עוד מה לעשות, ואיך מקבלים במערכת הביטחון, איך נערכים שם לקראת הימים הבאים? כן, שאלה מצוינת. באמת נערכים. לא רק לימים הבאים, הם מדברים על פרק זמן של לפחות שנה, לכן גם מסיתים משאבים, לכן גם, ותכף נדבר על משאבים בצד השני, מסיתים גם כוחות. התוכנית שלהם, כפי שאני מבין אותה במערכת הביטחון, מבוססת על שלושה מדרגים, על שלושה תרחישים. התרחיש הקיצון, שבו יש למעשה גם ההכרזה בפועל וגם סיפוח בשטח, וזה אומר יציאת הרבה מאוד גורמים לשטח עם ירי על הצירים, עם פיגועים על הצירים, וחולל השתתפות של מחבלי עזה במרחב הזה. התרחיש השני קצת פחות קיצוני, כאשר מדובר רק על פעולה בשטח, אז התרחיש שלהם מדבר על כך שתהיה אומנם מעורבות של עזה, של החמאס מעזה, אולי גם של הג'יהאד, עם פעילות בשטח עצמו, לא בצורה קיצונית, תלוי ברמת הסיפוח. התרחיש האופטימלי מבחינת מערכת הביטחון הוא כזה שיהיה ברגע שתהיה הכרזה, ולא משנה אם תהיה פעילות בשטח או לא, מיד יצאו הרבה מאוד הפרות סדר לשטחים, למקומות הפתוחים, לצירים, לכבישים, וזה אומר שצר צריך להיערך, לכן במערכת הביטחון נערכים לשלושת התרחישים הללו בפיקוד המרכז. ובמערכת השירות הביטחון הכללי נערכים לכך, לומדים את השטח, אבל הערכה במערכת הביטחון שהשנה הבאה, שנת 2021, וזה לא נעים לומר, היא תהיה שנה הרבה יותר אלימה מאשר השנה הזאת. כן, שנה אלימה, שנה מורכבת, ואפשר להניח, קובי, שיש גם היבטים כלכליים להערכה על התחזית הזאת, ובמסגרת ההיבטים הכלכליים האלה, החלטה שמקבל היום הרמטכ"ל. נכון, אני חושב שבאותו פרפרזה של הראשון שזיהה, מדובר כאן על הרמטכ"ל כוכבי, שמזהה את העובדה שעוד מעט יבואו וילחצו עליו. זה כבר לא תהיה תקופתו של שר הביטחון בנט, זו תקופה חדשה של שר הביטחון החדש, תכף נצטרך להתרגל, בנימין גנץ,
והעובדה הזאת שהוא היה שר ביטחון לפני כן, או שהיה רמטכ"ל לפני כן, אבל לא מסתכל על שנה וחצי קדימה. הוא מסתכל על כך שהוא יהיה בעוד שנה וחצי אמור להיות ראש הממשלה, ולכן הוא צריך להסתכל על כל המעטפת, ולכן הרמטכ"ל כוכבי מחליט היום לצמצם את היחידות בצבא, בראש ובראשונה, לבטל טייסת שלמה ברמת דוד, דור 5, והסיפור הזה הוא רק סנונית אחת מתוך הבנה שצה"ל, במסגרת תר"ש תנופה, תוכנית רב-שנתית תנופה, יצטרך לשנות את האמצעים שלו. הוא לא יוכל לקבל את כל ה-33 מיליארד שקלים שעליהם הוא תכנן, בנה, השיט את כל תוכניותיו, יצטרכו להזיז דברים מכאן לשם, ובראש ובראשונה הרמטכ"ל, בחוכמתו קרבה, אני מוכרח לומר, מסית דברים שלא עולים כסף. כי אומר הרמטכ"ל, הטייסת הזאת כבר טייסת ישנה, אני צריך להסתכל הרבה יותר קדימה על דברים מבצעיים, דברים הרבה יותר טכנולוגיים. מעט חיילים דיבר על זה פעם אחת ברמטכ"ל הקודם, מי שהיה גם ראש הממשלה, שר הביטחון, אהוד ברק, צבא קטן וחכם, דומני שגם לשם אנחנו חותרים בעת הזו. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. ערב טוב. עכשיו אנחנו לעניינים הפוליטיים. יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום, מצטרף אלינו. יהודה, שלום, ערב טוב. שלום, אמיר, ערב טוב. אז נכון לשעה הזאת, יממה לפני השבעת הממשלה בכנסת, אם אכן זה יקרה מחר, איפה ימינה? כרגע בחוץ. ימינה כרגע בחוץ, גם הייתה פגישה היום של ראש הממשלה, הייתה שיחה בין נפתלי בנט לראש הממשלה, היה עוד איזו פגישה בין הרב רפי פרץ לראש הממשלה. כרגע נכון לערב, ימינה בחוץ, אנחנו רק צריכים לזכור ולשים כוכבי קטנה שגם בפעם עברה ילד שקד קיבלה את משרד המשפטים בערך שעתיים לפני ההשבעה, ככה ש... אתה אומר במערכת היחסים הזאת בין נתניהו לבין ימינה, ימין החדש, הבית היהודי מה שהיה, אלה דברים שיכולים לקרות עד הרגע האחרון, אבל יש מאחורי הקלעים, יהודה, גם ניסיונות מצד גורמים במפלגות החרדיות לתווך בין הצדדים. כן, יש איזה שהם ניסיונות, לפחות קריאות פומביות, לא נגיד ככה, שאני כבר עושה חלק מהעניין, לתווך כל מיני סיטואציות שמדברים עליהם, שלא יואגפו אותם מהצד החרדלי יותר, שלא יתקפו על עניינים יותר של דת ומדינה. בסדר, תשמע, נתניהו לא צריך את ה... לא נתניהו ולא בנט צריכים לחשק את הצדדים. אני חושב שתראה, הבעיה הגדולה עם ימינה, ובואו נתחיל עם ימינה, זה שהם רצים מהר מדי להכל. זאת אומרת, כבר בתחילת השבוע שהיה ברור שיש משבר כזה, הם לא חיכו לראות איזה תיק, איזה לא תיק, ישר, איומי, אופוזיציה, חזק מדי, ושם גובה להבות, אנחנו יודעים שפוליטיקה, אמנמים פוליטיקה, אבל גם המון המון אישי, כן. וכשגודל הלהבות מתרומם לדבר כזה, בעיה הרבה יותר גדולה לרדת, אם כי שני הצדדים, גם נתניהו וגם בנט, יודעים שלפעמים הכל פוליטיקה ולא סוחבים את זה איתם ללב, ככה ש... בוא נגיד, אם אני צריך להאריך את זה הערב, 90% שימינה בחוץ, ונשאר אולי איזשהו צ'אנס קטן, כי בכל זאת ההשפעה היא רק מחר, לא לפני 10 בערב, ככה שבמונחים של פוליטיקה, יום אחרון, זה המון המון זמן. יהודה, ולעובדה שהרב רפי פרץ, שר החינוך, יושב בשעה הזו, אם ראש הממשלה נתניהו יש איזושהי משמעות, כלומר, יכול להיות שאחרי שימינה הכריזו, נלך יחד שלמים לאופוזיציה, נראה בכל זאת חלקים שכן יצורפו לממשלה? הרב רפי פרץ למשל? אני קצת סקפטי, כי הפגישה הזאת היא מתואמת עם נפתלי בנט. זה לא משהו שנעשה מאחורי הגב. ככה שאני מניח שזה עוד קצת לחצים, עוד קצת דיבורים, עוד קצת, יש מה שנקרא וייב מאוד טוב בין נתניהו לרב רפי פרץ. כך שאולי מנסים לנצל את זה, כדי לראות מה עוד אפשר לעשות. אבל בינתיים, הפגישה הזאת היא לא, אם אנחנו מדברים על עריקה, בגידה, ושלל ביטויים גרנדיוזיים, אני לא רואה זה קורה. טוב, מילה אחרונה ללוח הזמנים מחר. אנחנו כבר יודעים מתי נזכה לראות את חברי הממשלה החדשה מושבעים? ככל הנראה, מחר בערב, ההסכמים הקואליציוניים הוגשו, כמו שצריך, 24 שעות מראש, 48 שעות מראש יושב ראש הכנסת החדש כבר התפטר. זאת אומרת, ההכנות כרגע הן למחר ב-10 בערב. תראה, אין השנה את התמונה של הממשלה, בגלל הקורונה. כן. ככה ש... גם מבחינה צילומית, מה שנקרא, גם מבחינת הצילום, יכול להיות שהצילום יידחה.
יכול להיות שאולי, אנחנו גם שומעים לצד של כחול לבן, שבני שוב בניחותה, גם שם לא עושים יותר מדי מאמצים כבר לסגור את העניינים, יכול להיות שאם דברים ישתבשו מחר, אולי תהיה איזושהי הסכמה לדחות את זה בזה, אבל אני מאוד מאוד יופתע. הרוב הסיכויים שמחר בערב ועשר בערב, אחרי 500 ומשהו יום, תהיה ממשלה במדינת ישראל. ובא לציון גואל, יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום. יהודה, תודה רבה לך. תודה, לילה טוב. עכשיו אנחנו איתך, איילת כהנא, שלום, ערב טוב. שלום, אמיר, ערב טוב. כתבת לענייני משפט וירושלים מקור ראשון. רק כדי לסגור את העניינים הפוליטיים איתך, איילת, התנועה לאיכות השלטון עותרת לבגץ בדרישה להורות על השעיית השבעת הממשלה. מאיזה סיבה? נכון, מאותה סיבה שהם גם צירפו לעתירות הקודמות שלהם בכלל נגד ההסכם הקואליציוני וכשירותו של נתניהו לכהן. הם טוענים לניגוד עניינים שקיים, למשל, בעובדה שנתניהו עומד למנות שר לביטחון פנים, שר שיעסוק כמובן בין היתר אולי גם בעניינים שקשורים בנתניהו. היועץ המשפטי לממשלה כבר בדיונים הקודמים הבהיר כי הוא הולך לקיים איזשהו הסכם ניגוד עניינים עם נתניהו, כך שלא יאפשר לו לעשות זאת, אבל התנועה לאיכות השלטון לא מסתפקת בהצהרה הזאת של מנדנבליט, ודורשת ממנו שממש עכשיו, לפני שהשבעת הממשלה, לפני שההסכמים האלה הולכים להיות מכובדים, שיהיה ההסכם הזה שיהיה בפירוש, יאסור בפירוש על נתניהו למנות שר לביטחון פנים. טוב, למרות שאנחנו יודעים ששר לביטחון פנים הוא לא זה שמנהל את החקירות, יש אגף חקירות, יש יועץ משפטי, אבל יש עתירה, עוד עתירה נכון. אחת לבגץ. ואפרופו היועץ המשפטי, הכותרת מהשעות האחרונות, מנדלבליט טוען איומים על חיי. נכון, ממש כך, וממש לפני כמה שעות הגיעו שוטרים לגבות ממנדלבליט כל מיני עדויות ופרטי חקירה נוספים. ביממה האחרונה, כך הוא טוען, נשלחים אליו מאות אלפי מסרונים לטלפון האישי שלו, אם אנחנו מדברים על תמונות שלו במדי אסיר, שבין היתר גם איומים כמו נגיע אליך, שתמות, אתה והילדים שלך, ממש כך. אנחנו לא יודעים להגיד מאיזה צד של המפה הפוליטית זה מגיע. אנחנו כן יודעים לספר שחלק מההודעות האלה הפנו גם להפגנות במוצ"ש, בכיכר גורן בפתח תקווה, סמוך לביתו, אבל בהחלט דברים מאוד מטרידים. גם איומים שהיו כבר באותה עת נגד היועץ המשפטי, צריך להזכיר חלק דברים שנשמעו במפורש נכון, על ידי המפגינים. על ידי המפגינים, אבל בייחוד מדבר על ההטרדות באמת שהוא סופג ביממה האחרונה לטלפון האישי שלו, הטרדות שהוא במהלך הלילה, נמשכו גם בשעות הבוקר עד שהוא אמר, ככל הנראה לעצמו, שהוא לא יכול להמשיך ולשתוק על זה, והגיש תלונה במשטרה שכאמור הגיע לגבות ממנו עדות היום. אוקיי, עניין אחרון איתך, איילת, בגץ פוסל היום את התמריץ שהעניקה שרת התרבות מירי רגב למי שמופיעים בשטחי יהודה ושומרון, ויש סערה גדולה סביב העניין הזה. נכון, אז שני עניינים בעתירה הזאת. היה באמת בקשה אחת של העותרים לפסול את התמריץ לאלו שכן מגיעים ליהודה ושומרון מבחינת איזה שהם מבחני תמיכה שקבעה השרה רגב, מבחני תמיכה במקומות מקופחים תרבותית. המדינה קבעה, אתה יודע, משרד הבריאות קבע בשם המדינה, שיהודה ושומרון מקופחים תרבותית, ועל כן הציבה איזה שהם קריטריונים של תמריץ כזה או אחר. את הסעיף הזה השופטים היום מבטלים. השופט, המשנה לנשיאה, השופט מלצר, טוען, יש כאן חובת ניטרליות של משרד התרבות. זה פוגע בעקרון השוויון. סעיף נוסף שביקשו עותרים לבטל. איפה היה השוויון כשהאזור הזה קופח במשך שנים? בדיוק. ולעומתו, השופט דוד מינץ, השופט המתנחל, אפשר להזכיר, בחוות דעת מיעוט, אומר, מה הבעיה שמשרד התרבות, שהמדינה תקבע איזה שהם קריטריונים, ושלפיהם היא תחלק תמריצים. המדינה קבעה שיהודה ושומרון סובלת מכיפוח תרבותי, ועל כן היא קבעת את התמריצים האלה. הסעיף השני שנדחה בעתירה, זה הסעיף שביקש למעשה לתת כנס לכל מי שלא מוכן להגיע ליהודה ושומרון לאיזה שהם מופעים תרבותיים. פשוט, הסעיף הזה נדחה פשוט מהסיבה שאף אחד לא נכנס עד השלב הזה, וגם המוסדות עצמם לא עתרו לבגץ, שזה עוד עניין שהשופט מינץ ערער עליו, אבל בכלל הזכות העמידה של העותרים בעתירה מן הסוג הזה, כל עוד המוסדות
לא עותרים, איזושהי אמירה ציבורית לכם יש כדי לעתור? טוב, ללא ספק סוגיה מעניינת שבאה בסיום הקדנציה של מירי רגב ובתפקיד שרת התרבות, במהפכות שהיא עשתה בתחום הזה, גם כלפי היישובים ביהודה ושומרון, גם כלפי הפריפריה. אגב, עתירה מ-2016, שמעניין לראות שפסק הדין שלה ממש יום לפני שהשרה מפנה את מקומה במשרד התרבות. תודה, איילת כהן. עכשיו אנחנו איתך, יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, אמירה. והיום יש כבר דיבורים על חזרה לפעילות של שער הכניסה למדינת ישראל, נמל התעופה בן גוריון, באיזה מודל? כן, מחר יתחיל פיילוט ראשוני, כאשר הליך היציאה שלנו מישראל יהיה הרבה הרבה יותר ארוך, במסגרתו נידרש גם להחתום על הצהרת בריאות, גם להגיע כ-4 שעות לפני כדי לבצע את ההתאמות הנדרשות, דרך טרמינל 3 זה יהיה, כאשר אנחנו נגיע מוקדם, נעשה את הצ'ק-אין מהבית, כמעט ולא לא יוכלו ללוות אותנו אל תוך הטרמינל, גם החנויות הדיוטי פרי יהיו במתכונת מאוד מצומצמת, לא יהיו שירותי הסעדה כמעט, שגרה של ניסיון להחזיר את עולם התעופה, עדיין לא ברור לאיזה מדינות נוכל לחזור לטוס אליהם, כמובן שהם יהיו בצורה הדרגתית, יש איזה בריתות שמדברים על בין מדינות הקרובות אלינו, קפריסין, יוון, קרטים וכדומה, כך שכל המטבים... וגם כל סוגיית הבידוד לאחר שאתה חוזר מחול, כלומר ההוראה הזו שעליך לשהות בבידוד שבועיים לא בוטלה בשלב הזה. כמובן שעד שההוראה הזאת היא לא תבוטל, לא נחזור לעולם התעופה כמו שאנחנו מכירים, וגם אחריה העולם התעופה יראה שונה לחלוטין. הוראת הבידוד היא אמורה להיות בתקנת החלישת חירום, היא עד ה-30 במאי. עדיין לא ברור, עדיין האם יעריכו אותה או שלא, כמובן שעולם התעופה לא יחזור לפני שהנחלת הבידוד תיפסק, גם אחרי ה-30 במאי. אוקיי, עוד עניין, יאיר, אתמול ראינו את ההתפרויות הקשות של מאות חרדים, באזור קבר הרשב"י. אנחנו מדברים על 300 עצורים בסופו של האירוע הזה. כן, האירועים אלו, האימותים הללו נמשכים גם היום, ואולי אתה יודע, אמיר, ביתר סט, אחרי הביקורת שאנחנו שומעים ברחוב החרדי, ובקרב אותם מאמינים שכל כך חושפים במשך השנה להגיע להילולה במירון, כאשר הם רואים את הדיווחים אתמול בלילה, כיצד זמרים ואנשי עסקים נהנים ממסלול VIP ונכנסים עם הרכב הישר למתחם, בשעה שההמונים, רק כ-150 איש, זכו להגיע למקום. הם הבוקר אומרים, אם להם תנו להיכנס, אנחנו גם ניכנס ועושים זאת בכוח. ראינו היום תמונות קשות של אלימות והתפרעויות, בכלל רחוק מלדבר על הגבלה לריחוק חברתי, מסכות ועוד דברים, כך שהתמונות הללו מאוד מאוד היו תמונות קשות וגם מדאיגות. כזכו בחברה החרדית אחוזי ההתפרצות, אחוזי התחלואה גם בעיר בני ברק שחוזרת ביום ראשון עם גני הילדים, היו מאוד מאוד גבוהים, ורק זה הדבר האחרון בעולם שרצינו לראות, כיצד עשרות ומאות חרדים מתגודדים זה עם זה ועלולים ככה גם לחזור שוב פעם. ולראות את המספרים של התפרצות מחלת הקורונה. חזרנו לשגרה, אמיר. אתה יודע, אני חושב שזה בתיאום מושלם לכנסת ולממשלה. גם מדינת ישראל מנסה לחזור לשגרה. אבל, אמיר, אנחנו עדיין לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים. יכול להיות שבעוד מספר שבועות, הכל חוזר לאחור. נקווה מאוד שלא. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות. בינתיים זה נראה ככה, שאנחנו בדרך הנכונה. נקווה. לצאת מזה. יאיר קראוס, תודה רבה לך. אנחנו עושים עכשיו הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, ועכשיו אנחנו לקורונה בעולם. מיקי אהרונסון, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. חוקרת במכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון, לשעבר ראש חטיבת מדיניות חוץ במטה לביטחון לאומי. מיקי, אז כשאנחנו חוזרים לשגרה כאן בישראל, יש לנו קצת יותר זמן לראות, לשאול מה קורה בעולם. מה קורה ברוסיה? אנחנו יודעים היום לספק תמונת מצב מדויקת באשר להיקף התחלואה שם? אנחנו לא יודעים, ומי שאומר שהוא יודע כנראה יושב בתוך הקרמלין, וגם אז אני לא בטוחה. כן. אנחנו יודעים שמאבחנים מעל 10,000 חולים ביממה. אנחנו יודעים שיש מעל 230-240 אלף מאובחנים, מעל 2,000 איש מתים. רוסיה שלישית בעולם במצעד הלא מכובד הזה, אחרי ארצות הברית וספרד. דובר הנשיא אתמול התקנו שהוא חולה, ראש הממשלה לשעבר, שרים,
וזה מתפשט עדיין. כלומר, הערכות הראשוניות שדיברו על כך שרוסיה עוברת את הדבר הזה ברגיעה יחסית, הן לא ממש עומדות במבחן המציאות. לא. לא ברור אם לא נערכו בדיקות, אם הייתה הכחשה, אבל המצב שם עכשיו הוא לא טוב. אין עלייה במספר החולים המאובחנים ליום כנראה, אבל עדיין יש הרבה מאוד חולים. טוב, עכשיו בואי נחבר את הקטסטרופה הזאת ברוסיה, התמודדות עם הקורונה, למה שחובה המדינה, אפרופו קריסת מחירי הנפט בעולם. איך זה משפיע עליהם? נכון. יש שם צירוף של בעיות מאוד רציניות שהקרמלין צריך להתמודד איתם. יש בעיות כלכליות גם בגלל הסנקציות, גם בגלל מחירי האנרגיה. רוסיה יצאה בעצם לסוג של מלחמה מול סעודיה, או לצד סעודיה בעצם, מול ארצות הברית, והיא מתמודדת עם בעצם שלושה אתגרים מאוד מאוד גדולים, שזה שוב הבעיות הכלכליות בעקבות הסנקציות, מחירי האנרגיה או הנפט, והקורונה שממשיכה להתפשט. ואם מחברים את הנפט והקורונה כשני עניינים מאוד משמעותיים ברוסיה, אפשר לראות לכך ביטוי גם בעובדה שאירוע כל כך משמעותי כמו 75 שנים לניצחון על גרמניה הנאצית, אירוע שאנחנו יודעים מציינים בכל שנה ברוסיה במצעד צבאי, זה לא קרה השנה. נכון, היו מטסים מאוד מרשימים, היה איזשהו מצעד מצומצם, אבל לא היה ממש מצעד מפואר, זה יום חג מאוד גדול, המלחמה הפטריוטית הגדולה, כמו שהרוסים קוראים לה, והיום זה צוין תחת אילוצי הקורונה, כן. בעיקר אילוצי קורונה. מיקי אהרונסון, תודה רבה לך על הדברים האלה, תמונת מצב מרוסיה. ומרוסיה אנחנו מדלגים לאיראן, דוד מוטאי, מומחה לאיראן, מצטרף אלינו. דוד, שלום לך, ערב טוב. ערב מצוין, אמיר, ערב טוב לך ולצופים. אז בוא ננסה לקבל ממך קודם כל תמונת מצב באשר לאיראן. דיברנו גם עליה במהלך משבר הקורונה, מגפת הקורונה, כמוקד מאוד מאוד משמעותי. מה קורה שם היום? תראה, מנהיגי איראן כרגיל מנסים לטטות את הכל תחת השטיח, כאשר יש אלפי מתים. אני אומר לך את זה באחריות מלאה. ראית לאן הגיעו, לאן הרחיקו לכת, ואיך יכולים לשקר את העם הזה כבר כל כך הרבה זמן. הקורונה התחילה כבר לפני שלושה חודשים, קצת יותר אפילו מעל לזה. כן. הם נתנו הוראה לרופאים לא להפחיד את העם ולא לספר לעם שיש מצב קורונה במדינה, עד כדי כך אפילו לא אפשרו להם ללכת עם מסכות. וכמה רופאים התאבדו כתוצאה מההוראה הזאת של השלטון האכזר הזה, וזה לא הספיק להם, עכשיו הם מתחילים להתעורר, רק עכשיו. יש ערים עדיין לא הודיעו להם ולא מגבילים אותם בנושאים של קורונה בכלל, הם לא יודעים מה זה קורונה, הם לא, אפילו בינם לבין עצמם שואלים מה זה קורונה. אז תאר לעצמך, הם עסוקים במישור המדיני, נגד מדינת ישראל, נגד ארצות הברית, אבל בתוך הבית שלהם בעצם הם מדביקים את כל העולם. טורקיה כבר סגרה את הגבול איתה, לבנון וכל מזרח התיכון לא יכולים לקבל את האיראנים, כן. אבל בתוך איראן, אני אומר לך, במיוחד עכשיו באספהאן יש עוצר, בטהרן רק היום נתנו הוראה לחזור למסגדים, רק היום עם מסכות, ובמרחקים של 2 מטר. זאת אומרת, היום הם מעכלים שהמצב באיראן זה לא מה שהם ציפו לו, אבל תדע לך, אמיר, אוקיי, איראן וזה, הולכת לקבל מכה רצינית. וזה דוד כבר מאוחר מדי עבור אלפי המתים שם. ואם קודם דיברתי עם מיקי אהרונסון בעניין רוסיה, על ההשפעות שיש על המדינה בעקבות קריסת מחירי הנפט, אז זה נכון גם לאיראן, ויש עוד דבר שמאוד מטריד את האיראנים, אפרופו העניין המורלי שהזכרת קודם לכן, וזה עניין הסנקציות שמונח על השולחן. תראה, אמיר, תיקח בחשבון, נכון לעכשיו, איראן יש לה כמה וכמה חזיתות שהיא סובלת מהן. אחד, הסנקציות של ארצות הברית, שהסנקציות האלה ממשיכות להיות. מצד שני, המסחר עם איראן
הפך להיות מוגבל ביותר כתוצאה מהקורונה. הם טוענים שבעצם מי שהביא את הקורונה אליהם זה הסינים, אבל הסינים טיפלו בעצמם כבר, מהסינים לא נכנסים לאיראן. עכשיו הם מתחננים לארצות הברית שיתנו להם רפואה, שיתנו להם מכשירי הנשמה, שיתנו להם תרופות, אבל תדע לך, זה לא עוזר להם שום דבר, כי החזית הנוספת שהם פתחו נגד ארצות הברית זה בתוך סוריה. היום, רק היום נודע לנו שיש שם מאמצים גדולים מאוד של איראן, מנסים להשתלט על שטחים ענקיים גדולים לטובת הטילים של האיראן, כן. ורוצים שם להכביר בעצם, להטמין בתוך מדבר הסורי נגד מדינת ישראל. היום, אם תשים לב טוב, אמיר, גם מנהיג חיזבאללה הגיע למרקע ומאיים על ישראל לטובת איראן. מנהיג חיזבאללה מאיים על מדינת ישראל שלא נעיז לתקוף את איראן, כי הם יעלו את כל מזרח התיכון באש, חיזבאללה לא תעמוד מהצד. אבל איראן, בתוך מעצמה גדולה וענקית באזורנו, מנסה להנחיל את ההגמוניה שלה על כל האזור הזה, ולפי דעתי הקורונה קצת מעכבת את התאבון הזה, אבל בסופו של דבר תיקח בחשבון, איראן עדיין, למרות העבדות הגדולות שלה באזור של סוריה ובמקומות אחרים בעולם, עדיין ממשיכה לתת מעצמה, למרות המצב הכלכלי והאנשים okay. ששם בחירה. במצב הכלכלי לא רק מובטלים, גם הקורונה, היום זה קטסטרופה מה שנעשה שם. דוד מוטאי, מומחה לאיראן, תודה רבה ששוחחת איתנו, דוד. תודה רבה לך. אנחנו עושים עכשיו הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, ועכשיו אנחנו אומרים שלום לצביקה קליין, הכתב לענייני תפוצות, מקור ראשון. צביקה, שלום, ערב טוב לך. בזמן שאנחנו יושבים כאן, עושים את דרכם לארץ, ממש עניין של שעה, אנחנו מבינים, נרגשים מאוד, קבוצה של עולים חדשים מארגנטינה. נכון, 25 עולים חדשים מארגנטינה נחתו בישראל עוד כשעה, כמו שאמרת. ישר לבידוד, כן, למרות שהיו דיבורים היום על אולי לבטל את הבידוד לחולי קורונה שהחלימו, אבל הם בסופו של דבר ילכו לבידוד, והם חלק מ-2,000 עולים שהגיעו לישראל בחודשים האחרונים של הקורונה, שזה לא פשוט להביא לפה עולים בתקופה הזאת. כמו שאמרנו, הם כולם הולכים לבידוד. זה גם קשור לקורונה, צביקה, להערכתך, הסיבה שהם החליטו לעלות דווקא עכשיו? אלה שהגיעו עכשיו לא. זאת אומרת, אלה שהגיעו עכשיו לא, כיוון שכל מי שרוצה להחליט כרגע לעלות לישראל, לא יכול לעשות את זה בחודשים הקרובים בגלל המצב, וזה גם הגיוני, אני חושב, בסופו של דבר. מי שרוצה, מי שהגיע לישראל, עשה את זה לפני, כי הוא רצה להגיע לפה. כן. זה שהוא הגיע לפה עכשיו, כל הכבוד לו. זה לא פשוט לעלות על מטוס בתקופה כזאת, אבל זה עדיין קורה. אבל כן, אנחנו צופים גל עלייה מאוד מאוד גדול, של אולי אפילו מאות אחוזים של צמיחה מאזורים מסוימים בעולם, בעקבות המצב, בגלל הקורונה, ואנחנו במדינת ישראל במצב הרבה יותר טוב מרוב המדינות המערביות, ולכן הרבה מהם רוצים לעלות לישראל, מצפון אמריקה, מצרפת, מדברים על אלפי יהודים. שזה נפטרו. מעניין, כי דווקא שני המוקדים שציינת עכשיו, גם צפון אמריקה, קנדה, ארצות הברית, צרפת, מוקדים שנחשבים מאוד קשים, מתקדמים, גם מאוד כן. קשים לשכנע את היהודים שם נכון. לעלות לכאן, ודווקא הקורונה שחידדה את הקשיים של מערכות הבריאות שם, עושה את המהפך עבור ישראל. נכון, ארגון נפש בנפש דיווח על עלייה של מאות אחוזים רק בחודש מאי, זאת אומרת, החודש מאי עוד לא הסתיים, וכבר עלייה של מאות אחוזים בפנייה של אנשים שרוצים לפתוח תיקי עלייה, והסיבה היא קודם כל שבישראל יש בריאות, אנחנו בוכים המון על המצב פה, בסופו של דבר יש לנו סל בריאות שכל אחד מקבל, זה לא ככה בארצות הברית, אלפי יהודים נפטרו בארצות הברית מהקורונה, רבים מהם חרדים ודתיים, ולכן זה משהו שהוא פקטור, ופקטור נוסף המשבר הכלכלי שמאוד משפיע. לשלם על חינוך יהודי זה יכול להיות עשרות אלפי דולרים לילד לשנה, וזה מאוד לא פשוט אם אין לך עבודה, או אם אתה לא מצליח להרוויח את הסכום הנדרש. וגם בצרפת, אנחנו מדברים על כ-1,300 נפטרים, אם לא, אולי יותר, מהקהילה היהודית, קהילה יהודית של פחות מחצי מיליון יהודים. כאן בישראל אנחנו מדברים על פחות מ-300, כך כן. שהמצב שם הוא באמת לא פשוט. תוסיף לזה גם את זה שבאמת מדובר בקהילה ציונית. הם רוצים להגיע לישראל, אבל אולי הם צריכים את הדחיפה הזאת, וזו
זו דחיפה שכנראה... אתה אומר קהילה ציונית, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה קשה, אולי גם לא הוגנת כלפיהם. כי יכול להיות שבחלק מהמקרים אנחנו מדברים על יהודים שרוצים לפתוח ככה עוד אופציה לעוד מקום שהם יכולים לעבור אליו בקלות, כלומר, לעשות את תהליך העלייה הזה לישראל, לקבל את האזרחות, אבל לדלג מתי שירצו ככה בין המדינות לאור המשבר המורכב הזה של הקורונה. אז זה פחות מצרפת וארצות הברית. כן, עולים מצרפת, חלקם עובדים בצרפת וחיים בישראל. אבל זאת לא תופעה מנותקת מה שאני מתאר כאן. מה שאתה מתאר זה ברית המועצות לשעבר, כן. שגם שם יש פנייה באמת מטורפת של לעלות לישראל. רק בשנה שעברה עלו 35,000 מהמדינות האלה, ויש ציפייה שיעלו עוד הרבה יותר השנה, בגלל שהמצב במדינות האלה הוא לא טוב. כן. המצב הוא לא טוב באוקראינה וברוסיה, הוא לא יציב, ולכן הם רוצים לפתוח את האופציה הזאת. חלקם באמת נשארים פה, וחלקם לצערי חוזרים עם דרכון, כך שהם יכולים להשתמש בדרכון הזה כדי להסתובב. טוב, אז עכשיו אני מחבר את הנתון הזה שהבאת לנו קודם לכן, על עלייה של צפי לעלייה של מאות אחוזים בעלייה לכאן מכמה מוקדים, לעובדה שהדבר הזה הופך גם את תיק העלייה והקליטה וגם את תיק התפוצות לשתי משימות מאוד מאוד חשובות של הממשלה הקרובה. הכי חשובות, אם נשאל אותי, אבל לא שואלים אותי. הכי חשובות, אם נשאל אותך, כן, לגמרי. לא שואלים אותי. דעתך בנושא הזה ידועה, גם רואים אותה בעבודה המצוינת שאתה עושה. ובכל זאת, צביקה, תיק התפוצות, איזה משימות עומדות בפני השר שימלא את התפקיד הזה? אנחנו לא יודעים מי זה, נכון? נכון, יש כל מיני דיבורים, כרגע זה אצל כחול לבן, ואם זה בכחול לבן ייתכן וזה אומר ינקלביץ', שזה מעניין, כאילו שרה חרדית לנושא תפוצות, זה דבר שהוא לא צפוי, כיוון שיש צורך להיות בקשר עם קהלים שאינם אורתודוקסים, כן. מיכאל ביטון היה האופציה, ועוד הכל פתוח, נכון? זה עוד יכול להגיע לימינה או לחזור לליכוד, אבל אני חושב שהאתגרים הם בסופו של דבר כיום להגיע למצב שבו מצילים את מערכות החינוך היהודיות בעולם, בתי הספר קורסים, אין כסף, יש משבר כלכלי מאוד גדול, ויש חשש שהחינוך היהודי באמת ייפגע בצורה משמעותית. אני חושב שזה האתגר המהותי ביותר. צביקה קליין, הכתב לענייני תפוצות של מקור ראשון, תודה רבה שבאת אלינו, תודה רבה לך. עכשיו נדבר על כדורגל. שמעון אבוחצירא, שלום, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב. אהלן, שמעון, כדורגלן, הפועל ניר רמת השרון. שמעון, היום מכתב ששולח השר בצלאל סמוטריץ' לשרת התרבות והספורט מירי רגב, אפרופו הכוונה לחדש את משחקי הכדורגל בשבת, בשלב הזה אנחנו יודעים ללא קהל. אבל אתם אומרים, רגע, אם ללא קהל, אז למה לשחק בשבת? הרי זה היה תירוץ לקיום המשחקים כל הזמן. קודם כל זה נכון. אני חושב שאנחנו מדברים על הסוגיה הזאת כבר המון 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 שנים, ואני חושב ש... קודם, ברגע שאפשר לשחק בימי חול, אז זה טוב לכולם, ויש היום הרבה הרבה שחקנים שבאמת עושים השתדלות רבה מאוד כדי לשמור את השבת. היה הרבה יותר טוב באמת לשחק בימי חול. אני חושב שגם תמיד טענתי שכמות הרייטינג תהיה הרבה יותר גדולה מאשר שישחק בשבת, וזו דעתי. אני חושב שזה גם הרבה דעות של שחקני כדורגל שחושבים כמוני, ונקווה ונעשה את הכל על מנת שבאמת המשחקי כדורגל לא ישחקו בשבת וכן ישחקו בימי חול. כן, אתה יכול לנסות להעריך, שמעון, אנחנו כל הזמן מדברים על כפייה דתית, אז אני רוצה לשאול אותך בעניין הכפייה החילונית. אתה יכול לנסות להעריך כאן כמה שחקנים שלא רוצים לשחק כדורגל בשבת עושים את זה כי אין להם ברירה? כי הקבוצות כופות את זה עליהם? תראה, לא עשיתי את הבדיקה הסטטיסטיקית הזאת, אבל עשיתי, אני חושב שאם אתה תעשה את הבדיקה הזאת, אתה לא תגיע רחוק מ-50-50, אבל אני אגיד לך מה. כמו שאומרים, כפייה דתית, אבל גם 50-50 זה הרבה, זה לא מעט, שמעון. זה לא מעט בכלל, וזה אני אומר, אבל כמו שאומרים כפייה דתית, כפייה חילונית, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, כי בסופו של דבר כולנו יהודים ונמצאים במדינה יהודית. והשבת זה שבת דבר מאוד מאוד קדוש לעם היהודי. אני חושב שאי אפשר לקפוץ על אף אחד שום דבר, לא בעניין הדת ולא בעניין החילוניות, כמו שקוראים לזה. אני חושב שכן, שמדברים על דת, אז ישר רואים כפייה דתית, וישר הנה באים החרדים והדתיים, וישר... אבל שיש הפגנות של, כמו שאתם אומרים, חילוניים ודברים כאלה, אז הכל עובר בשלום ובשקט ואין בעיה. אתה מבין? אז אני לא אוהב את היפה נפש שמדברים ככה ואומרים את הדברים האלה. אני חושב שכן, צריך לבוא לכל המגדריות שיש בארץ, לבוא ולתת את האפשרות לכולם לראות כדורגל,
ואם יש פה עניין של שוויון, כמו שמדברים כל הזמן, אז כן צריך להעביר את הכדורגל מיום שבת לימי חול, שגם הציבור החרדי, הדתי, התלמידי ישיבות וכולם שאוהבים ספורט, כן יראו כדורגל, אם זה בבתים ואם זה לא משנה איפה. אתה מבין? שמעון אבוחצירא, כדורגלן, הפועל ניר רמת השרון, תודה רבה ששוחחת איתנו, נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה לך. שלום, שלום. הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו, ואת הדקות האחרונות שלנו נקדיש למשבר בענף התיירות. אילנה סלום, שלום לך. ערב טוב, אמיר. מנהלת שיווק ומחירות בחברת אמיאל טורס תיירות נכנסת. אילנה, תכף נגיע להפגנה שלכם מחר, אבל קודם כל תמונת מצב מענף התיירות, 250,000 עובדים, משבר גדול שהחל עוד אי שם בהתחלה. לגמרי. זה משבר מטורף. זה ענף שעבד 24/7, 365 ימים בשנה, והוא פשוט בשיתוק מוחלט. עכשיו, כשאני מדברת על התיירות, אני מדברת על תיירות נכנסת ותיירות יוצאת ותיירות פנים, וזה המלונאים והמסעדנים ומורי דרך, ויש מעגלים ומעגלים של ענף התיירות. כולם מושבתים. מה שקורה... שוב, 250,000 בני אדם שמועסקים בענף הזה. 250,000 מתוך מיליון שמועסקים. זה מטורף. זאת התעשייה מספר אחד שמעסיקה מקומות עבודה. זה פשוט שכחו אותנו. מה שאגף התקציבים ומשרד האוצר אומר, חבר'ה, אין תיירות. אין תיירות נכנסת, אין תיירות יוצאת. אז מה זה אומר? תחכו, תשבו בבית, תחכו. אבל זה לא עובד ככה, מכיוון שאנחנו הרי נצא מהמשבר הזה. אנחנו מדינה שיודעת לעבור ממצב של שגרה למצב של חירום בשנייה אחת. כן. כל שכן, ענף התיירות. אנחנו יודעים מה זה אינטיפאדות ומלחמות ומבצעים, ואנחנו תמיד קמנו. עכשיו אין שום אופק, שום סיוע מהממשלה. תראה, מצרים עכשיו השקיעה 3.1 מיליארד דולר בענף התיירות. אם זה משכורות לעובדים, אם זה הלוואות לארגונים, הלוואות ומענקים בתנאים בלתי רגילים. איפה ממשלת ישראל? פשוט שכחו אותנו. ואת אומרת, אנחנו שוב חוזרים על המושג הזה, שכחו אותנו, וכשאנחנו מדברים על ענף התיירות, אילנה, צריך לזכור שאתם בעצם הראשונים הייתם למעשה להישלח הביתה עם תחילת המשבר הזה, כי הרי קודם כל התחילו לסגור את הטיסות, אנחנו זוכרים, ואת שער הכניסה לישראל. לגמרי, סגרו מיד את סין, ואז כל הקבוצות שהיו אמורות להגיע לסין, וכל הקבוצות שהיו אמורות לטוס לסין. ויש לא מהתיירות לסין וממנה. סין, תיירות מטורפת. תשמע, ב-2019 הגיעו 4.55 מיליון תיירים לארץ. זה מספר C. אנחנו ציפינו ל-5 מיליון ב-2020. עכשיו, רק שתדע שזאת הענף הזה הכפיל את עצמו בשלוש השנים האחרונות. אין שום ענף בתעשייה שזה מה שקרה לו, 55% גידול מ-2016 עד 2019. וצריך לומר, אילנה, שהגידול הזה כמובן מתורגם למחירות בקניונים, נהגי מוניות, מורי דרך, כמו שאמרת, הרבה מאוד אנשים שמתפרנסים. מה קורה מחר ב-11? מחר ב-11 יש לנו הפגנה של כל העובדים של הענף. אגב, אני חייבת לציין שמעולם לא היה ייצוג לעובדים של ענף התיירות. כל איגוד מנהל מסע ומתן עם משרד האוצר בנפרד. כמו שמשרד האוצר אוהב. כן, הם עושים הפרד ומשול, בוודאי. הם עכשיו מדברים עם המלונאים, פותרים להם את הבעיות. אבל למי הם פותרים את הבעיות? לבעלי המלונות, לבעלי העסקים. מה עם העובדים? העובדים נשכחו. העובדים מאחור. אין להם קול ואין להם שום תקווה, ולא יודעים מה יהיה. עכשיו, גם בעניין החלט, אתה יודע, החלט הוא כרגע מוגדר לתקופה מאוד מסוימת. אנחנו יודעים שהענף הזה לא יצא מהמשבר הזה בקרוב. מה יהיה עם האנשים? אז, ומוכנים לעשות התאמות, כי אנחנו רואים שאולי תיירות פנים תהיה הפתרון עבור הרבה מאוד ישראלים שלא יכולים לטוס לחול, ומכאן אולי יבוא איזשהו פיצוי במרכאות לענף הזה. פיצוי קטנטן, אני אגיד לך. מה שקורה, תייר שמגיע לארץ מבזבז דולר אחד בבית מלון, ועוד דולר וחצי בכל שאר הענפים. כן. זה הולך במעגלים, זה פשוט מעגלים. אפילו, אני אכניס אותך בשווקים, אפילו הרוכלים בשווקים נהנים מ... בסוף זה גם מטבע זר, את אומרת, שהוא ערך לא פחות חשוב. כניסה של מטבע זר,
איזון של מטבע זר במדינת ישראל. אז מחר אילנה לסיום, ב-11 מול הכנסת. מחר אני מזמינה את כל עובדי ענף התיירות. זו פעם ראשונה שאנחנו מתאגדים, זו פעם ראשונה שישמעו את קולנו ולא את הבעלים. ב-11 יש הסעות מאורגנות מכל רחבי הארץ. בואו, תנו כתף, כוחנו בעוצמתנו. אני מודה לך מאוד, אילנה סלום. תודה רבה, אמיר. אלף שיווק ומכירות בחברת עמיאל טורס תיירות נכנסת. תודה רבה. תודה, אמיר. לפני סיום, נספר לכם שאנחנו שווים לכאן מחר ב-8, עוד מעט הפטריוטים, אבל קודם, הטרור החקלאי מתעצם בחודשי האביב, גורם נזק של מיליוני שקלים לחקלאים בכל רחבי הארץ. ארגון השומר החדש נרתע, מסייע לחקלאים ומצליח, מנסה לפחות למזער את הנזקים. החקלאים אומרים שהמדינה מפקירה אותם. שמעון ריקלין וינון מגל יצאו לבדוק מה באמת קורה עם התופעה הזאת. הנה קטע מהתוכנית שלהם שתוקדש לנושא הזה ותשודר מחר בשעה 9:15.